מנגנים כבר המון שנים ביחד, איזה... כל פעם זה פעם ראשונה, זה כל פעם מפתיע, זה כל פעם מדהים, זו חוויה לנגן איתם, הם עפים, משהו משהו. ו... ב-1991 קיבלתי טלפון מהטלוויזיה החינוכית, לא בעניין זהו, זה, אני חושב שכבר אז זה לא היה אולי. קיבלתי טלפון מהמנהל של הטלוויזיה החינוכית, שמספר לי שהם הולכים לעשות יום שידורים מיוחד ליהדות אתיופיה, לעלייה מאתיופיה, ואחר הצהריים מגיעה קבוצה של 40 נערות ונערים מאזור עמק חפר, חדרה, ושאני אבוא ואולי נעשה משהו לכבוד השידור, יום השידורים. באתי לשם, אני נכנס לאולם גדול, יושבים כל הילדים, אני נכנס, הם מכירים אותי כבר מזה או זה, מרכינים מבט, מגניבים מבט, וגם אני, ככה, בטבעי, מוריד מבט, מגניב מבט, מתיישב ליד הפסנתר, ולאט לאט מתחיל לדבר איתם, והם נורא מתביישים וצוחקים ושקטים ונרגשים. ואז אמרתי, תראו, בואו נעשה כזה דבר, תצאו כולם, ואז אני אכניס אתכם אחד, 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 ואנחנו נעשה סוג של משחק, ונראה מה יהיה. והכנסתי אותם, ועשיתי להם סוג של אודישן, וככה נבחרו כמה בנים וכמה בנות, והוקמה מקהלה, לכבוד יום השידורים, והשיר הראשון שהלחנתי היה של, למילים של חיים אידיסיס, המסע לארץ ישראל. ואחרי יום השידורים הזה לא רציתי להפסיק, וגם להם לא רצו להפסיק, וככה נולדה מקהלת שווה. והם התחילו להגיע אליי הביתה, ולמשך שנים ארוכות הם היו המשפחה, ההצלחה, ההשראה, החיבור, האהבה שלי, גאווה שלהם ושלי. אני אשאיר לכם את המסע לארץ ישראל. עוד מעט, עוד קצת
קשה בחלום, עוד מעט נקיע לארץ ישראל. בירח דמותה של אמי, מביטה בי אמא אל תעלמי, לו הייתה